אפס, רוני, זמן. עוד אימון שהיינו עושות שיתוף פעולה שלך ושלי. סתם כי אני ידעתי שאין לי למה, כאילו... ידעתי שאני לא עולה. זה לא שזה שובר שוויון או משהו. לא. מתי שבסדר. נכון. ידעתי שאני לא עולה. תראי, להגיד לך שהרגליים שלי לא עייפות מכל הסאב בבוקר? בטח שהן קצת עייפות. אבל... לא, יודעת, כאילו שאת יודעת שאין לך באמת למה... ידעתי שלא... אני יודעת, אני גם כבר רציתי לסיים עם זה בדי. כן. לא, אבל את יודעת שאת יכולה לעשות מסלאפ, מבינה? זה אחרת. זה לא משהו שאני מעלה. בסדר, אבל את יכולה לעשות, אני כאילו... יודעת אוקיי, תשאיר לי הרבה זמן למסלאפ, זה לא שהעניין של הזמן זה מה שמשנה לי, מבינה? אולי נפרוט לך את יד שמאל, זה מעצבן זה, אבל מילא הייתה נשארת כאן, אבל היא ממש מסתובבת ננעלת. כשאת מגיעה כבר לפה, את לא יכולה להסביר את המשהו? אני יכולה, ככה עשיתי את המסלאפ האחד שעשיתי. אבל... וואו. לא, בראשון ממש ניסיתי, בראשון ראיתי, לקחתי את ימין הצידה, וניסיתי להחזיר אותה, ואז אמרתי, סתם ריסקי. כן. סתם ריסקי לכתף. יאללה, רוני. אני יודעת. כמה מטר? 400. 370. שתי דקות. כן, רואים. יאללה רוני, אמצע הדרך. כמה דקות אני הגעתי? 4 בערך? לא, למסלאפים. 4, לא? משהו כזה. תחשבי כמה מסלאפים יכולת לעשות? לא. מה נרשם תחרות זוגות? ממש. תכלס, בול. אם אפשר אבל לחלק כאילו איך שרוצים. שילוב המושלם. באמת שיש מלא תחרויות קטנות כאלה בכל מיני מקומות באירופה. כן. יש מלא תחרויות קטנות באירופה, רק צריך לחפש. אני אחפש לנו קצת. אני נורא רוצה לטוס. מה עם האפילייט? לא נשתתף, כנראה לי שכן נשתתף בסוף, כי לוחצים קצת על עומרי, ווד אמר לו וזה. אבל בוא נראה, בינתיים מדברים על זה שאולי זה יידחה. ביום שישי יש האימון הזה בסטודיה? כן. כן, אני באה? זה שזה ב-10 זה גורם לי לחשוב שאולי אני אצליח לבוא, כי אם זה היה ב-2, אני ב-2 מאמנת בהוד השרון. אם זה באמת ב-10 ואולי ידחה את זה פתאום וזה, אז בגדול אני מאמינה ש... יהיה כיף. כן, אני מאמינה ש... כן. מאמינה שכאילו, את יודעת, 4 שעות זה טווח הגיוני, כאילו עם כל העיכוב. חצי שעה חזור. כן, עיכוב, בלה בלה, מאמינה שאחת אני כבר צריכה להיות all set and done. בגדול אני רוצה. בואי ישר לעוד. כן, יש שם מקלחות. יש שם מקלחון? 2. יש גם מזגן? כן. נעים, אבל בטח קטן יותר. פיצי. פיצי? אולי יש גם פחות מתאמנים. שליש מהאולם הזה בערך. ויש גם פחות מתאמנים. יש 200. לא, באימון. עד 12. תעשו יותר. כאילו אם... איך הם עושים את זה? בארבוקס. האמת שמאוד מאוד נוח. יאללה רוני, כמעט סיימת. מיכל, את מעבירה את השעון.
מדי אבל. תעשי אפילו פאוור קלין גבוה, קחי אוויר רגע ואז תרדי, אם זה קשה לך להיכנס ככה. יאללה, תראי. יופי. מי זאת? 3. ארבע. תסיימי חזק את העלייה מהסקווט, המשקל יעוף למעלה. חמש. נייס. לא יכולה לחבר עוד שניים? היא יכולה. יאללה, עלי. עוד 4 דקות. 6. 7, יופי. יאללה, שליש מאחוריי. 8. 9. אני בעד הזוגות. כן. היא אמרה כן. הזוגות נראים טוב, רוני. כן. עכשיו זה יהיה 10 ו11. יופי. עוד 5 פעמים כזה זוג ונגמר. שתים עשרה, 1. שימי לב למרפקים שהתחילו ליפול, בסדר? 12, לא נשאר עוד הרבה. יאללה, רוני, תראי. עוד 3 דקות. יאללה. שלוש עשרה. 14, יופי. 14. 14, יאללה. 2.5 דקות, רוני. עוד 7. 15. בום. 16, יופי. יאללה, 2, 2, 1 נגמר. בום. 17, יופי. אוויר ו... 18. יאללה, עוד זוג וסינגל. עוד זוג וסינגל, גו. תשע עשרה, אוויר. 20, יופי. קחי אוויר. יאללה. זהו, אחרון. חביבון. הופ. יופי. עשי סטריקט, רוני. לא, אני רק מבהירה לה. עוד 50 שניות. הלאה, חזק. כן. למה ככה? תנוחי רגע ותעשי כמו שצריך. את יודעת לעשות יפה.
רוני, למשוך לפה. ותעשי סיטאפ, בדיוק, תישן טיפה אחורה ואז בום קדימה. כמה זמן? 25 שניות, קדימה. חכי עוד 10, בערך 15 שניות לסוף תיכנסי. מיכל, תגידי לנו. יאללה, עלי. הלאה, חזק. ובום. סיימי! עוד 10 שניות. מספיק. רוצה לעשות עוד אחד? לא, לא, לא תסכים.